שלום לכולם, איך להצליח במה שאנחנו עושים? טוב, זו שאלה מוזרה, כולם מצפים ומקווים שיצליחו. אבל זה בעצם הנקודה. הכיווי, התקווה, הרמח"ל אומר, זה מלשון קו. כשיש התחלה ויש עובר ויש, עובב, ויש עבר ועתיד, יש הקשר לדברים, הם לא מפוזרים, הם לא אבודים, זה מה שיגרום להצלחה. יעקב אבינו אומר בפרשה, לישועתך קיוויתי השם. ודנים מה המשמעות, או אם זה לשמשון או לשאר המקומות, או בכלל. בישועתך קיוויתי השם, אנחנו רואים גם לפני השינה, כי התקווה זה המשמעות. לכן הרבנו בחיי אומר שהשם הזה הוא שם לנצח את כל השונאים. איך מנצחים את כל השונאים? הקו, המשמעות, החיבור בין כל הדברים, זה התקווה. אנחנו גורם רואים אולי בתקומת העם בארצו, העמנון שלנו זה התקווה. אז בעצם זה הקשר העצום שיש לנו מהעבר להווה. כן, חידשנו פה קשר עצום, אז זה התקווה, זה הקו. לישועתך קיוויתי השם, זאת הסגולה האמיתית, לחבר הכל. שבת שלום לכולם.